נושא קצת יותר מבאס. מבאס? כן, מבאס. אומנים שלא סוגרים את החודש בערוב ימיהם. זה מבאס. יפה. דודי פטימר, חוקר מוזיקה ישראלית, נמצא איתנו. שלום. אהלן. וגבי ברלין האגדי. האיש והאגדה. לגמרי. זמר, מנחה הרבה שירה בציבור. בהחלט. אנחנו עוד בגיל שגדלנו עליך. מספיק זקנים בשביל זה. חבל שהוא לא הביא גיטרה עם כל הדיבורים שלך שהם מאוד מעניינים. הוא ישיר בלי גיטרה בעזרת השם. אם יהיה לנו זמן, אם אתה לא תתחיל לשאול פה יותר מדי שאלות. דודי, מה הסיפור? הסיפור זה קודם כל הפרויקט שיזמתי יחד עם נורית פלד קירשטיין ואיר סטאבי, שנועד להשמיע את קולם של האמנים הוותיקים. גבי משתתף בפרויקט. קיבצנו 15 אמנים שהקליטו שיר אין עתיד עם אין עבר. והמטרה פה זה להראות שלאמנים הוותיקים יש עדיין מה לתת, מה לתרום, ועדיין הם יכולים להופיע. עדיין הם ראויים להופיע בכל מקום. וכן, יש הרבה אמנים שאין להם, לא גומרים את החודש. ויש אמנים שמתקשים להתפרנס מהמקצוע שלהם, מהמוזיקה, כי זה מה ש... אז זה בעצם איזה סוג של מחאה שהובלתם, סוג של קמפיין. כן. סוג של קמפיין. בוא נשמע קטע מהשיר ונשמע את גבי. גבי, תגיד לנו אתה, מה הסיפור? מה הנקודה? תראה, אני שר כבר, אפשר להגיד, מאז השתחררתי מלהקת שריון לפני 60 שנה, 55 שנה. לא רואים עליך. לא רואים עליי, לא נורא. אבל אני ממשיך לשיר, אני שר ללא הפסקה, אני גם אוהב את זה, ואני גם שמח שהקהל שלי אוהב לשמוע אותי. אבל? אבל מתברר, שהרבה אומנים שעוברים, חולפים את גיל ה-65 לכיוון ה-70, פתאום לא יודעים מי הם. אנשים מסתובבים ברחוב ולא מכירים אותם. וגם המוזיקה השתנתה, והקהל משתנה. נכון. ואז יש פחות קהל, ופחות הופעות, ופחות מזמינים אותך לאירועים, נכון. ופחות אתה בעניין. מגיע יום העצמאות, אז אוקיי, מה הפתרון? מה עושים? אז אני אומר, מגיע... גלט. כן, מחפשים ערב יום העצמאות, תמיד רוצים, ראשי הערים רוצים להביא את... סטארים את הסטארים הגדולים, משלמים להם המון המון כסף. גבי, זה היצע וביקוש. מה אתם מציע? מה אתה מציע? יש פה בעיה באמת אנושית. השאלה איך עוזרים לאנשים האלה. אז אני אומר, לפי דעתי, המדינה שלנו צריכה לדאוג, משרד התרבות. איך אתה קובע מי אומן ומי לא? מי אומן ותיק? כן. מה ההגדרה של אומן ותיק? אומן ותיק זה אומן ששר כבר על במות בין 40 ל-50 שנה. אתה לא מבדיק בין מישהו שצרב את התודעה הישראלית, וכולם עובדים לזה בו, לבין הרבה אנשים שלקחו גיטרה וניגנו, אבל אני לא יודע אם הם מוכרים בכלל. אז קחו את ליאור ייני למשל. ליאור ייני זמר שצרב. מדהים, מדהים, מדהים. קחו את זמר כמו... צדוק סביר, בן 83. אתה שואל אותי, שרת התרבות בהחלט, אתה שואל אותי, אינון, אם אפשר שנייה, אני חושב שהם צודקים וצריך לעזור לאנשים האלה. מה, אבל אתה גלית גם על נקודה, למי עוזרים, כמה עוזרים, כן, מה עושים. כן, אבל עדיין דודי, שווה לעבוד לעשות. תראה, קודם כל, מה שכואב לאמנים זה לאו דווקא עניין הכלכלי. קודם כל, זה גם הבמה. להופיע. אנשים רוצים להופיע. איך אתה מכריח, אתה עוצר מצב? איך אתה עוצר מצב שיש להם ביקוש? אם עושים מחשבה, אם עושים מחשבה, אם משלבים אותו כחימום, למה אתה... משרד התרבות צריך להגיד, לפי דעתי, לעיריות, חבר'ה, אתם רוצים לקחת סטארים בסדר, אבל אתם גם צריכים לקחת אומנים ותיקים אני אתן דוגמה. שעדיין יכולים לעשות את זה. זה יפה. אני אתן זה דוגמה, יפה. אני אתן דוגמה ברשותך. כן, זה יפה. בימי עצמאות, בערבים, בתקסים המרכזיים, תמיד יש נכון את האמן המרכזי, ולפי נכון. זה יש מקלות או להקות עירוניות שעושות חימום לקאברים מוכרים. למה לא להביא את הבן אדם עצמו ששר... פניתם לראשי עיריות, פניתם לשרת התרבות לא בעניין? לא צריך מישהו שינהל פה את העסק במשרד התרבות. באמת צריך, אז אני אומר, אני הייתי גם חבר בוועד המנהל של אמי, ביחד עם תמי ספיבק, זיכרונה לברכה, שנפטרה לפני יומיים, שגם הייתה, באמת עבדה והרבה השקיעה למען האומנים הוותיקים. אני אומר, גם עבד המנהל של אמי, וגם צריך פשוט לקחת את כל הנושא הזה, גם אקום עובד בזה, גם צריך פשוט לאסוף אומנים ותיקים שרוצים להופיע, ולתת להם אפשרות
להופיע. דודי, מילה שלך, מי צריך לקחת פה את האחריות על הדבר הזה? זה גם אנחנו הציבור, וגם בעיקר... אבל מישהו צריך להוביל מהלך. נכון, אז משרד התרבות, יש לנו משרד, יש לנו כל מיני... אתם למרי רגב, פניתם, פנינו, אבל אתה יודע, שאתה פונה, זה לא תמיד מגיע אליהם. זה צריך, זה בירוקרטיה שיכולה לקחת שנים, ובינתיים אמנים נמצאים במצב הגון. לכל אחד יש את האג'נדה שלו, וכל הדברים חשוב להם, דברים מסוימים, ולא דברים אחרים. עידו, אני שואל את עידו, כמה זמן נשאר לנו? דקה. גבי, אתה נותן לנו איזה... בא לך? אם בא לך. זה מחזק לחנוכה אולי. אם קברניט לו? רגל מעט. בפונדק קטן בן אמר, קטן שם היין, אדום ונוצץ. בפונדק קטן הם ישבו, שלושה נים. אם קברניט לו, רגל מעץ. ואמר הקברניט, אין דבר, אין דבר, עוד מחר תיסעני ספינה אל הים. אל הים, טוב, כל הכבוד, עוד מחר. תשמע, אבא שלי זכרו לברכה, היה שר לי את זה. אז בני ברמן, ששר את זה הכוכב הגדול, בני ברמן נפטר לפני 15 שנה בערך, הוא היה צריך להיות היום בן 80. השבוע הזה, לפני שבוע, נכון? אם עוד היה חי, אז הוא היה צריך להופיע. אני לא יודע אם היו נותנים לו להופיע. לא יודע. גבי ברלין. כיף שבאת. כיף שבאת. ותודה רבה לדודי שבאמת עושה המון המון. שיהיה לכם בהצלחה. תודה, דודי. תודה רבה. תודה שבאת. אומרים שמשאלות בחנוכה מתגשמות, שיהיה לכם בהצלחה. בעזרת השם, תודה רבה.